בוקר טוב לכולם. אני נמצא פה בציון הרשב"י הקדוש, ובבוקר לא היה שיעור, אבל יש את זה עכשיו. עכשיו השיעור הוא של היום, לאלה באינטרנט, לא חס ושלום באינטרנט, באמצעי השמע, ואני אתן שיעור קצר בשביל שלא להוציא את הנייר חלק. אנחנו אוחזים במיימר, אני לדודי, תשי"ב, בעמוד 140. ממה שאנחנו, מהנוסח שאנחנו לומדים בו. אגב, יש נוסחאות נוספות, יש נוסח בירוקים, ויש נוסח, יש לי בבית עוד נוסח. בכל אחד יש ככה איזה... וצריך לומר שכולם אמת, כולם אמת. זה החן של עולם ההנחות, זה החן של עולם ההנחות, ויש בו אפילו חן על, על, יש לו חן אפילו על, על, על המוגה, כן? בלי להוריד משום דבר. אנחנו בעצם סיימנו את עוד ד', את עוד ג', וניתן באמת בקיצור, את הסקירה בזה, שאנחנו אמרנו, אני לדודי, זה מלמטה למעלה, דודי לי זה מלמעלה למטה. אנחנו שאלנו בעצם, הרי מה זאת אומרת, יש את זה, בל נשכח, שאני לדודי ודודי לי זה ראשי תיבות אלול. אבל במיימר אל תראה בו אומר, שאני לדודי זה באלול, ודודי לי זה, בראש השונה. אז איך זה מסתדר? ואז אמר רבי, לא תדע לך שגם באלול יש את אני לדי, את הדי דלי. גם באלול יש כבר את הדי דלי. הדי דלי זה הרואה בשושנים. יש כבר בראש, יש לנו את הנתינת כוח. אני רוצה להגיד משהו בעניין הזה של נתינת כוח. אני רוצה להוסיף משהו בעניין הזה של נתינת כוח. נתינת כוח זה לא מכריח, כן, זה מופיע הרבה הרבה במאמרים של הרבי, של, של, של אני לדודי, בנקודה הזאת, בנקודת כביכול סתירה הזאת בתוך הדמור הזה, כן. מחד גיסא אנחנו אומרים שאני לדודי, לדודי זה אלול, יש לנו יודעים שרחמים, אבל מצד שני זה ראש השונה. ולמה הגילוי שבראש השונה, שבאלול, הוא גילוי לא מחייב. אני אתן אולי דוגמונת. אני אתן דוגמה. גיד, יש ככה. באים, מגישים למישהו אוכל, הוא ניגש לשולחן. מגישים לו אוכל, והאוכל שנותנים לו, נותנים לו אוכל. ברבורים, סלב, דגים, ממתקים ג'לי, וכל מיני דברים שמתענו גזמיות. יש אופן שבאים ונותנים לו, נותנים לו ציצות מבושלות של עדשים, עם חמוציות, נבטי, סלט נבטותים, וכל מיני דברים. זה, לא, זה טוב, זה טוב. בוא נגיד, לבני אדם, רגילים, מסוימים. מה נגיד, אתה מגיש לו סטייק לשולחן, זה משהו אחר לגמרי, אם אתה מגיש לו סלט נבטותים מרענן. אתה שמת על השולחן סלט נבטותים מרענן, בעצם אתה נתת לו, זימנת לו את האפשרות להיות בריא. נתת לו את האפשרות לבחור, זימנת לו את זה. אתה לא מכריח אותו, אתה לא אומר לו, קח שלושה כדורים לפני. בוא, אני נותן לך את האפשרות להיות בן אדם בריא. תבחר בזה, בבקשה. אני לא מכריח, מה אני אגיד, אתה צריך, אם אתה אדם איש על בשרים, אתה, זה גם נחמד, זה גם טוב, זה לא סבל, זה לא לאכול ראש ולענה, זה לאכול דברים שגם כן, אבל אתה צריך לשנות הרגלים, אבל יש לך את הזמינות לדבר, ועל דרך זה, יש לנו בחידש אלול, זה מונח על השולחן, אתה יכול לבוא ולהיכנס, להתקרב אל המלך.
שבא הרב ואומר, דע לך, בעצם, גם באלול יש את העניין, בצורה, מכיוון קצת שונה, יש לך את העבודה של תירה, יש לך את העבודה תורה, ויש לך את העבודה של תפילה. תורה, הכוונה, מלמעלה למטה. תפילה זה מלמטה למעלה. רוב המיימר אנחנו עוד ב' שהייתה עוד באמת, עוד ג' כן? עוד ג' שזה הייתה עוד ארוכה. זה היה 3.5 עמודים, כמעט 4 עמודים. האות הזאת הייתה ארוכה, והיא דיברה בעניין הזה של, של תפילה. והיא בנתה את זה בצורה מופלאה, איך שאני בעצם לוקח ומרומם סולם מורצב ארצה, והרבי טיפס ממדרגה למדרגה, והגיע עד למדרגת החווייתי, והשכלי ההשגתי, וטיפס והעלה את זה למעלה, ועד למקום כזה שהוא קרא לזה ביטול במציאות, לא ביטול יש, ביטול במציאות, כל זה הנקודה שהגענו בסיום עוד ג', כל זה ביטול היש בעצם. גם הביטול של שמיני עשרה, מכיוון שהוא מובל ומטפס במדרגות הסולם, הוא בעצם ביטול השגתי. והנה, עכשיו, אני רוצה לחזור, סליחו לי. אני אמרתי בקצרה, וגם הרבה אמר את זה מאוד בקצרה, כן? אם אני פותח באות, באות ב', כן? שבאות ב', בעצם, לא חצי, כן? לא חצי מאות ב', אלא אות, חצי מאות ב', כן? הרי בדיבר על עניין של תורה, כן? הוא דיבר על עניין של תורה, תורה זה מלמעלה למטה. והרבי הסביר את זה, את העניין של החונה, כל זה, אבל במייסה זה מלמעלה למטה. למייס זה למעלה, מלמעלה למטה, מלמעלה למטה, זה בעצם ביטול במציאות. ואז הוא מיד ניגש בחצי עוד ב', חצי עוד ב', עוד ג' כולה, בעניין הזה של תפילה, איך שזה מלמטה למעלה, ובעצם זה רק ביטול היש. ואני רוצה עכשיו לרענן טיפה ל... לא באופן של העמקה, את העניין הזה של מה שאמרנו לגבי, התורה. א' ימים, אתם זוכרים, כאן שולחן אורך אל תרבה, לי אישית חסר לי להסביר פה. לא להסביר, חסר לי ההסבר. חסר לי את ההסבר הזה של אני לומד תורה ואני מתבטל. אנחנו הגענו פה למדרגות כאלה של ביטול של מי שמתפלל באמת. והוא נכנס להיכלו של מלך. עד כדי מקבל את ההגדרה של עבד מלך מלך. והוא מגיע למצב של חירות אמיתית של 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 חירות אמיתית, לא שהוא לא חייב לאף אחד, כן? אלא של מחויבות מושלמת למלך. וכל הדברים האלה, הכל זה ביטלה יש. אבל לימוד התורה, זה ביטול במציאות. אני חסר לי לטבל את זה. אתה יכול לבוא להגיד לי לכל גומר על איך שהתורה קובעת את מציאות. על... כן, אבל בתחושה, אני אולי בונה, אני אנסה למצוא לזה, לעיין ולהסביר למחר בבוקר את את להסביר אותו אבל כן כתוב לקל גומר עליי ש שבית דין פוסקים שמעברים את השנה אז בעצם מי שהיה בן 13 פתאום הוא נהיה בן 12 כן מה זה נוגע לחוזים משפטיים הכל טוב בהרגש במורגשות נכון שאין כמו להרגיש כמו בכיס כן אבל אני רוצה לראות את הנקודה. נכון, רבה, שזה מתון, וזה למעלה, זה מתון מלמעלה, ואתה לא יכול להגיד, אין תפיסה סיעת דודום בזה. אבל אני רוצה בהרגש, בתפילה,
אנחנו הגענו להרגש את זה. כן, על כל פנים, זה נקודה שצריך להשלים אותה. כן, זה נקודה שצריך אותה. ועכשיו אנחנו מגיעים לאות, אות ד' רק נקרא בנקודה, אני לא זוכר. לא, כמה זמן אני אדבר כבר? זהו הרב, זה בערך עשר דקות. זה בערך עשר דקות. אז עוד טיפ על זה. שטויין. אז אני רוצה רק נקודה אחת להגיד, ובואו נסתכל, רק נקרא טיפ עלי את עוד דלת בלחדה, הוא ביאור טעם הדבר שישנם בית דרכי עבודה. בעצם, בעצם יש פה שתי דרכים. יש פה שתי דרכים, מלמיילו למטו, מלמטו למיילו. תורה ותפילה. עכשיו, השאלה הזאת זה מין סוג של שאלה קצת מצחיקה. אז למה צריך גם להתקדם? זה כמו שתגיד לי, שידוע ומפורסם, כן, ככה כתוב בדרך מפותיך, במקבולה, שהכוונות של הכוונות הפנימיות של מצוות מילה הן זהות לכוונות הפנימיות של מצוות הונאה. נו, אז למה צריך גם הונאה וגם מילה? שרק יהיה מצוות הונאה ולא צריך למול? או שאולי נעשה מצוות מילה ונוכל להונות? לא. למה צריך תורה ולמה צריך תפילה? למה אנחנו נכנסים לרובד יותר פנימי של הדברים? אבל זה בעזרת השם, הרבי יסביר לנו פה בצורה נפלאה. ובעזרת השם שאנחנו גם נבין בצורה נפלאה, ולהתראות בכל טוב, ובשמו של קוטי, אני אומר, אנחנו מזכירים, הנה עכשיו הפלאפון שלי פה, אז זה כולל את כל שמות המשתתפים בשיעור, פה, בציונו של רשבי, שהתן האלוקי, שגם הוא, אני מקווה שהוא שמח בלימוד שלנו, ושאנחנו לא מעוותים את תורתו ותורת הרבי. כל טוב, ויחי המלך משה ולי בלב שר.